בוקר טוב, יום רביעי היום נראה לי, חמישי, משהו כזה. שומעים את הציפורים, זה גם טוקים, הנה יש שם טוקים ירוקים. נכין עכשיו איזה משהו מגניב, נכין צלחת, נכון? לטוקים ולציפורים שהם יוכלו לאכול, ואנחנו נצלם אותם גם ונוכל לראות טוקים וציפורים, נכון? כן. יאללה, מתחילים. צריך קצת קרטון, דבק חם ומוט ארוך. ניקח את המוט, פה כבר חיברתי מקום לגופרו. אבא! אבא! עכשיו כשיש לנו את המשטח מוכן, אנחנו צריכים להכין פה צלחת קטנה. נוזרים חתיכת קרטון. מדביקים אותה בעיגול לעצמה. ומדביקים אותם. בעצם נשים להם קצת מצה, קצת ביסקוויט וגרעינים. בינתיים שאנחנו מנסים לתפוס ציפורים, לצלם, אנחנו נכין פיצות למיה למטבח, נכון, מיה? מה זה? חול, לאכול. אנחנו נכין מהקרטונים האלה פיצות, נכון מיה? מיה תדביק בעזרת דבק לבד, אבל אבא יגזור לה רוטב עגבניות וגבינה מאלבד. ואיזה צבע זה? שרוק. וזה? אדום. נכון. כחול. לא, זה ירוק. הצלחה עם הציפורים עדיין, כבר כנראה מאוחר מדי. יצאנו לטייל, חזקה ישתין קצת, ונעשה סיבוב, נתאוורר. בוא נראה כמה אנשים יש ברחוב. אולו. נכון, איך את יודעת? אולו. אז יצאנו קצת להתאוורר, היום לא עשינו הרבה, תיקנו כמה דברים קטנים בבית. אני מתחיל לתכנן את הריג המסתובב עם הכיסא. הבנתי שמתחילים לאט לאט, העולם מתחיל לחזור למצב של אחרי קורונה. עוד מעט יהיה טיסות אשכרה ללונדון, לא יודע מי המשוגע שיטוס למקום הזה עכשיו, כשהכל שם משוגע. צריך להתחיל לתכנן גם איך אני יוצא בעצם לצלם, ואני עדיין שומר על הבריאות של כל המשפחה, בלי להדביק או איכשהו דרך אנשים. איך אני אוהב למצוא חתיכות עץ טובות, גדולות, שיהיה לכם יהיה אחלה דברים. אנחנו נכין למי החביתה, נכון? כן, עושה. ביצה, טיפה חלב, נכון? זהו. ועכשיו אנחנו מערבבים. אבא. תתערבבי. זה הגיוני, להשיג שיש ילדים קטנים, לשים טלפון עם יוטיוב עם אישה שעושה במשך 8 שעות כדי לשמור לקול שלנו. טוב, בוא נאכל משהו. טוב, אז התחלתי להתעסק עם הכיסא, כבר פירקתי את הגלגלים, אני מכין לו ראש חצובה בעצם, בלי המקל, שאני אלביש על אחד הגלגלים. התחלתי לחשוב איך אני מחבר פה פלטה לדבר הזה. אז זהו להיום, מקווה שנהנתם, ונתראה מחר, ביי!